רוצה לומר בהערכות את שהכל אשר יצא ומזונות, ולא אכפת לי להתפלל 3 תפילות, כי מה שבא לי לעשות זה רק מצוות. ברולדים יושב בלילה משחק אותדים, שומע שבת כשרות ונגיעה קווים. איזה מזל שהיא נראית כמו צרות, כי אני מברך עליה משנה הבריות. פתאום קולט בצד זו דברים נחמד, אולי יהיה זימון ולא מברך לבד, ויש גם כיפה לראשם וזה מושלם, הם באים יאללה בדגית אשר סתם. תראו אותי, אני דתי לחוץ בזמן, כי מהדייט הזה כבר לא יוצא רומן. היום הזה נגמר בעוד כמה דקות, אני לחוץ כי יש לי רק 80 ברכות. תביאי מותק, אני לא בעניין, ואני רץ החוצה לחפש מניין. חסר אחד, יש רק 9 אנשים, מזל שאלוקים ברא גם חילונים. רוצה לומר ביום מהברכות את שהכל אשר יצא ומזונות, ולא אכפת לי להתפלל 3 תפילות, כי מה שבא לי לעשות זה רק מצוות. רוצה לומר ביום מהברכות את שהכל אשר יצא ומזונות.